אנו נמצאים באירוע השקה של סיטרואן ג'אמפי החדשה. שלום לדני שביט, מנכ"ל חברת לובינסקי. שלום רב. זה אתה נכנסת לתפקידך החדש, מהם השינויים העיקריים אותם תרצה לבצע בפעילות החברה? השינויים העיקריים נוגעים לנושא מיצוב המותגים שלנו, ובהם אנחנו הולכים לחדד את הערכים המובילים של פז'ו וסיטרואן ועולם המסחריות שאנחנו מובילים בו. אוקיי, האם תשווקו את סיטרואן ג'אמפי גם כרכב פרטי מאובזר למשפחות מרובות ילדים, או שתפנו רק לשוק העסקי? אנחנו פונים לכל הסגמנטים בשוק. הג'אמפי יש לה ייחוד מאוד גדול. הייחוד הוא הוורסטיליות והמודולריות שלה. הג'אמפי מאפשרת מענה גם לצורכי מטען וגם לצורכי מסע ונוסעים. כאן יש לנו 3 דגמים, דגם סמול, דגם מידיום ודגם לארג'. כל דגם יאפשר אבזור גם של מטען וגם של נוסעים. כך שלשאלתך אנחנו נותנים מענה גם לנוסעים, גם למטען, בכל דגם ודגם. בקרוב יושק בישראל גם טויוטה פרו-אייס, אחיו התאום של סיטרואן ג'אמפי. איך אתם נערכים לנוכח השחקן היפני החדש? היות והשחקן היפני הזה הוא יפני בתחפושת, כי הוא מיוצר באותו מפעל בוולנסיאן שמיוצר בו הג'אמפי שלנו. אנחנו נראה באיזה צורה ישיקו אותו ונגיב בהתאם, אבל אנחנו לא כל כך חוששים, כי לדעתנו יש לנו שחקן מפתח גדול בסגמנט הזה. אנחנו מובילים את הסגמנט, אנחנו מזהים את הלקוחות בצורה ברורה, יודעים לייצר את ההבחנה בין הצרכים של הלקוחות ולהתאים להם את המוצרים הנכונים, כך שאנחנו פה פחות מוטרדים, יש מקום לכולם. אנחנו בטוחים ביכולת של הג'אמפי להחזיק חזק את הסגמנט. לפני כשנה קיבלה פז'ו 208 מחיר תחרותי שהקפיץ את המחירות והפך את ה-208 לאחד הדגמים הנמכרים בקטגוריה. האם ההחלטה לעיקור הדגם התקבלה טרם כניסתך לתפקיד? מהי הסיבה להתייקרות? והאם לדעתך הדבר יפגע בקצב המחירות בדגם? ההחלטה לעיקור הדגם הייתה שלי. אני קיבלתי אותה עם כניסתי לתפקיד, כי גיליתי שניסו להחדיר את הפז'ו 208 דרך המחיר, מחיר שגרם לנו נזק גדול מאוד, כי אין לנו את היכולת להתמודד במחיר הזה לאורך זמן, ולכן החלטנו להעלות את המחירים במעט, להתאים את המחירים למחירי השוק, ולאפשר ללקוחות ליהנות מהטבות רבות נוספות במסגרת הזאת. אני מאמין שבמחירים החדשים נמכור כמויות הרבה יותר גדולות מהכמויות שמכרנו בשנה שעברה, וזה בזכות ההתאמה של המוצרים השונים לקהלים השונים, כי יש לנו את 208 אקטיב, שמיועדת ללקוחות שדורשים רמת אבזור גבוהה יותר, ו-208 Access שהיא בעלת רמת אבזור נמוכה יותר, שהיא יותר entry level, ובזכות המחירים החדשים אני חושב שנוכל לתת מענה כולל מתאים יותר לשני סוגי הקהלים. בחודשים האחרונים השקתם את פז'ו 2008 המחודש ופז'ו 3008 החדש בקטגוריית רכבי הפנאי שטח חכמה. האם קצב המחירות משביע רצון מבחינתכם? קצב המחירות מכפיל ומשלש את הצפי שלנו ב-3008. היה לנו ביקור של היצרן בשבוע שעבר שבו דרשנו כמויות נוספות בכדי לעמוד בדרישה. אנחנו כרגע נמצאים בבקלוג של מספר חודשים לדגם הזה בגלל ההיענות העצומה. אנחנו מקווים לסגור את הפער בחודש וחצי הקרובים ולתת מענה מהיר לדרישה של הלקוחות. 2008 הגיע עכשיו בדגם מאובזר יותר שנקרא דגם פרימיום. עלינו איתו בקמפיין חדש שבו אנחנו מחזירים את האריה. הסלוגן הוא Become Alliance, שזה למעשה ממקד את הלקוחות בחוויית הנהיגה שפז'ו מעניקה להם, בעיקר בדגמי ה-3008 ו-2008. בעוד זמן קצר נשיק את ה-308 GTI, שהיא תהיה המסמר הספציפי שבו ננעץ את הנושא של חוויית הנהיגה בהתייחס למותג פז'ו. האם תוכל לספר לנו על חידושים נוספים שאתם מתכננים השנה? כן, במותגי פז'ו וסיטרואן צפויות לנו מספר השקות מאוד מאוד מעניינות. במותגי פז'ו אנחנו נחדש מספר דגמים כמו ה-5008 ובעתיד ה-308, זה במהלך השנה. בסיטרואן צפויה לנו השקה של C3 חדשה לגמרי, קקטוס חדשה שתגיע במהלך השנה, כך שצפויה להיות שנה מאוד מאוד מעניינת. כל זה במסגרת ההתחדשות של מותג PSA, שמייצר גם את מותגי פז'ו וסיטרואן, בהם המותג הזה, שני המותגים עברו רוויזיה מאוד גדולה במהלך השנים האחרונות, והיום הם מציגים את העולם החדשני ביותר בעולם המנועים, ואת העולם החדשני ביותר בנושא עיצוב, סטייל והתאמה אישית של המוצרים ללקוח.
תודה רבה לדני שביט, מנכ"ל חברת לובינסקי, צוות פורטל הרכב גיר, מאחל לך הצלחה בתפקיד. תודה רבה. תודה רבה.